מתי בפעם האחרונה עצרתם רגע אחד לחשוב מהם הערכים הבאמת חשובים לכם בחיים? מהם הערכים שאותם אתם רוצים להנחיל לאחרים? שאיתם אתם רוצים להוביל את האחרים ולהגיע למקום טוב יותר, הן ברמה האישית והן ברמה המקצועית? אז אני עצרתי רגע ועברתי את ההכשרה המדהימה הזאת של מנהיגות, ניהול ואימון על פי הערכים של הפדרציה הבינלאומית לאימון, ICF, שהעבירו אבישי וענת. אז קודם כל, אבישי וענת הם צוות מנצח. היו מדהימים ומקסימים. וגם פגשתי המון המון חברים וקולגות שאיתם אני שומר על קשר עד היום. אבל בעיקר, למדתי לזהות מהם הערכים החשובים לי, לאן אני רוצה עוד לשאוף בחיים, אילו ערכים אני רוצה עוד לשפר ולהתמיד בהם, כדי להיות מנטור, מנחה ויועץ ארגוני טוב יותר, וכדי להוביל לשינוי אמיתי בחברה הישראלית. אני ממליץ בחום רב לכל מי שיכול לעבור את ההכשרה הזאתי, זו חוויה מדהימה ומופלאה.